טקס פרידה מחגי במושב לכיש. ביום שלישי, 29 ביולי 2008, שמענו ידיעה ברדיו על תאונה של מדריך רכיפה שנפל אל מותו בחוף געש. לבני חגי היה השיוט במצרך רכיפה, אחד מתחביביו האתגריים החביבים ביותר. תחילה לא הוטרדתי מההודעה, והודעתי להיותו מיומן וזהיר, וכן שאין הוא כלל מדריך רכיפה. התברר יותר מאוחר שזו הייתה הטעות היחידה בהודעה, שנבעה כנראה מכך שהוא ריחף בזוג עם עוד בחורה, מה שנקרא בטנדם. הוא אהב לשתף בחוויה זו כמה שיותר חברים. פעם הוא אף שיתף אותי ברכיפה חווייתית של למעלה משעה. דייג חובב שנכח בסביבה בזמן הרכיפה היה עד ראייה יחיד למקרה, וסיפר שהתבונן בזוג המרחף בקנאה, ואומרו לעצמו שזה יהיה התחביב הבא שלו בחיים. אולם זמן מה אחר כך הוא ראה את המצנח קורס מסיבה מסתורית בלתי ברורה, ואת הזוג נוחת על חול הים, כשהבחור מכניס את רגליו מתחת לבחורה ומציל בכך את חייה. 5 ימים לאחר התאונה נערך טקס פרידה מחגי במושב לכיש, שם הוא הקים משפחה עם בת המושב. הטקס היה מושקע ומרשים מאוד, בהשתתפות מאות חברים וקרובי משפחה. מהסיפורים של החברים בטקס וגם מהמפגשים שנערכו אחר כך, נחשפנו ההורים לגילויים חדשים על פעילותיו ותרומותיו של חגי לחברה שלא שמענו עליהם מעולם, למרות שהיינו מאוד קרובים אליו. כל הטקס תועד ב3 מצלמות וידאו, אולם 10 שנים לא נגעו בחומר הגלם הזה. כל שנה נערכה אזכרה לחגי שכללה עלייה אל הקבר, טיול לילה לאור ירח והתאספות קרובים וחברים לערבי שירה של שיריו האהובים וסיפורים עליו. לפגישה של 10 שנים ניגשתי לעריכת סרטון קצר מהחומר גלם לתצוגה וגם שלטים לשידור בטלוויזיה הקהילתית. השתדלתי להשמיט את כל ההספדים העצובים ולהשאיר מעט מסיפורי החיים המלאים שלו בליווי תמונות וקטעי וידאו שצולמו על ידו, על ידי או על ידי חבריו, וזה הקטע שמוצג כאן. אני באופן אישי קראתי לו צבעוני, בגלל שהפנים שלו היו מאוד מאוד צבעוניות. היה לו שיזוף שתמיד הלך לכיוון האדום של האינדיאנים. תמיד האף שלו השתזף אדום, לא שמר עליו ככה, זה היה לחיים שמאוד אדום. ואז הוא חייך בלבן, ואז היו לו את השני עיני טורקיז האלה, שאי אפשר למחוק לו את החיוך מהפה. אז הייתי אומרת לו, מספיק עם החיוך הזה, אתה לא חושב שזה גובל בבינוניות, מספיק, קצת. תסתכלי על מה שיש, וממשיך עם הזה, אפילו שהוא מת. ולכן רציתי שיהיה צבעים וצבחי בר, והשמש, מבחינתי הוא היה שמש קצת, הוא היה מאוד חגיגתי. שלום למשפחה, שלום לחברים, שלום לציבור כולו. שמי מוטי זעירה ואני ידיד של המשפחה ואני אנחה את הטקס. באנו לקיים את טקס הפרידה מחגי תלם, שנפטר ביום שלישי 29 ביולי 2008, כ"ו בתמוז תשס"ח, בחוף געש, בעת רכיפה שכה אהב. היום נחתם ספר החיים של חגי ואנו באנו להיפרד ממנו. אני מזמין את אושרה לתת לנו קצת מסיפור חייו. חגי נולד ב-25 באוגוסט 1966 בירושלים,
גדל בנווה שאנן בחיפה עם 2 תקופות חיים בארצות הברית. תיכון למד בבית הספר הריאלי, הדריך בתנועת המחנות העולים והקים מחנה כבר בכיתה י'. משם המשיך לגרעין נחל לקיבוץ גבים וריכז אותו. הדריך בקנדה מטעם הסוכנות היהודית וחזר הישר ללימודי הנדסת חשמל בטכניון, אותם ציים בהצטיינות. מאז עבד בתחום ההייטק בחברות IBM, אורקיט, מלאנוקס ומרוול. שילב את תחביביו בעבודה ותמיד טען כי הוא נח בטיולים מהעבודה ונח בעבודה מהטיולים. הקים קבוצת מטיילים שאותם הדריך בסנפלינג ושם הכיר את רקפת לפני 16 שנים. כשנה אחרי כן הם התחילו לגור ביחד. עם רקפת הוא צלל, טייל, רכב על אופנוע והקים בית במושב לכיש. עם השנים גדלה המשפחה, נולדו 2 הבנים, גור, היום בן 9.5, וזיו בן 5.5. מיד עם לידתם הצטרפו הילדים לאושר של אורח חייו, בהתחלה בטיולים ארוכים בכל רחבי הארץ, בהמשך רכיבה על סוסים, סקי וריחוף. בא החופש ויפרוס חופתו על שלהבת אורחה והנה דעכה. בא הדייג והושיט לך יד חסונה, חמה, רכה, אל תדאג ותשאל לשלום. ותלך לבלי שוב כגיבור חרישי ופרסת כנף לחופשי. ביום שלישי הזה הלכתי לדוג וראיתי את בדיעבד, אחר כך נודע לי שזה חגי עם המצנח האדום שלו. עובר מעל געש והולך לכיוון וינגייט. אני ראיתי אותם נופלים, הוא עשה לקראת הסוף, עשה חצי סיבוב, מרים את ריקי באוויר עם האגן שלו נותן תנועה, ואז שמעתי את הבום הנורא הזה. הדבר היחידי שיכולתי לעשות זה להחזיק להם את הידיים. ואז חגי שאל אותי מה קורה עם הבחורה. שאלתי אותו איך קוראים לו, אז הוא אמר לי חגי. שאלתי את הבחורה איך קוראים להם, אמר לי ריקי. ומה שניסיתי לעשות זה להחזיק אותם יותר, כמה שיותר ערניים. היה לי את הזכות ואת הכבוד להחזיק לו את היד ברגעים האלה, כי הבנתי אחר כך שהוא היה איש מיוחד במיוחד. זה היה מאוד מרגש הבקשה שביקשת פה. כן, כי הרגשתי שזה מה שהוא היה רוצה. שנחזיק כולנו את היד וככה פעם אחת, חבר'ה, בוא נהיה ביחד. סופר לי על דבריך האחרונים, ואני יכול להיזכר בך ממקומות אחרים וטובים. אני יכול לראות ולשמוע אותך מדבר, מתרדמה ובערפול חושים מוודא שהכל בסדר, הכל תקין. בחגים ידעת לשכך את איחוריך בדברי שובבות שהחליפו כעס בחיוך. אני עדיין שומע את קולך מהדהד בבית הורנו, עדיין רואה אותך נושא את הילדים על הכתפיים או על עוקף הסוס והטרקטור. אחי אתה, יצא לנו לרכב יחדיו על אופנועי שטח, לצלול בסיני, לגלוש במצוקים של מדבר יהודה והגולן, אף לריחוף לקחת אותי ואת בני. בתחום הבטיחות שמחתי עליך בעיניים עצומות. ידעתי שאתה חובב סיכונים, אך תמיד היית מתכנן אותם עד סופם. תמיד נהנית מסיומם המוצלח. היית כל כך מלא חיים וחיוניות. לא עלה בדעתי שפתיל חייך יחתך כך באמצע החיים. אהבתי אותך כפי שהיית, עליז, שמח, טורף את החיים ומנצל כל רגע פנוי. אני יודע שאת האושר מצאת באותם תחביבים, בהם מצאת גם את מותך. אני יודע שאם חייך היו אחרים, אתה לא היית אותו החגי, אותו האח הקטן והחייכן שלי. אני יודע, אך עדיין לא יכול להשלים עם האובדן. צר לי עליך, אחי יונתן, נעמת לי מאוד. נפלאה אהבתך לי מאהבת נשים, כתב דוד המלך. אני רוצה לספר לכם על שעותיי האחרונות עם חגי, ערב לפני שנהרג. אפשר ללמוד לא מעט על חגי מאותן שעות. חגי נכנס אליי לקיוביק עם עיניים מהירות. אתה בא לרחף? עזוב את המסך. ראית איזה רוח? ראית איזה עננים? אלו עננים שחוצים איתם את הארץ.
מחיתי ואמרתי שיש לי עבודה לעשות, ושאני כבר לא ממש בעניין של רכיפה. חגי ביטל וענה, אני מחכה לך שם, ונסע. לא יכולתי לסרב להצעתו. לחגי תמיד הייתה השפעה אדירה עליי, השפעה סוחפת על אנשים בכלל. הגעתי לעמדה בזיכרון, חגי כבר היה באוויר. הוא בדרך כלל עוזר לי להמריא. בעמדה היה מרחף שלא הכרתי בשם בני. חגי אמר לי לעזור לך, אמר לי בני. חגי ניצל את הזמן, אבל דאג לא להשאיר חבר ללא עזרה. כזה הוא. ריחפנו יחד כשעה וחצי, משיקים לעננים. היה מדהים. הוא בעצם הזמין אותי לרכיפת פרידה, אחרי עשרות ואולי מאות של רכיפות בצוותא. קראתי לו ממצנח למצנח ואמרתי לו שאני צריך לנחות. חגי ענה שהוא ינחת לפניי ויעזור לי. הציע לי לנחות למעלה בעמדה. מחיתי ואמרתי שזה מעבר ליכולתי. חגי ביטל ואמר, תנסה, אם לא ילך, אאסף אותך למטה מהשדה. חגי נחת בעמדה, כיוון אותי במקצועיות מאיפה לגשת לנחיתה, עד כמה להיכנס, מתי לפמפם. הרגשתי מספיק בטוח שאני בידיים טובות, רק עליו שמחתי. חגי הנחית אותי בשלום ואמר, תראה איזה נחיתה מושלמת נחתת, ממש באמצע העמדה. לא רק שהנחייתו של חגי מדהימה, הוא משאיר את מי שהוא עוזר לו עם ההרגשה שהוא עושה את העבודה בעצמו. כזהו חגי. חגי, עבורי אתה הדבר הכי חי שאני מכיר, כזה אזכר אותך. היית החבר הכי טוב שלי במשך כעשור וחצי, אני אתגעגע אליך. חיית את הרגע בצורה הכי מלאה שניתן. אין טעם לעצבות, צריך לחגוג את החיים. בלתי עציב, כדברי הגששים. אני רוצה להמשיך וללמוד במשנתך. אנחנו מאוד שונים. סוד הצלחת הקשר בינינו הוא שלא לקחת אותי ברצינות מדי. לא שיתפת פעולה עם כל צורה של רחמים עצמיים, ולא על ויתור על חיים מלאים. תודה לך. אתה תחסר לי, אני מודה על כל רגע שלנו ביחד, היה שלום. חגי, פגשתי אותך לפני מספר שנים בפרויקט משותף במסגרת העבודה. לאחר כ10 דקות שיחה איתך, הרגשתי שאנו מכירים שנים. היכולת המדהימה שלך להתחבר לאנשים, להקשיב, לשתף ולתת עצה הייתה יוצאת מן הכלל. דרכך הכרתי את רקפת, גור, זיו והחוויות של בניית הבית במושב. יכולנו לא להיפגש זה עם זה במשך חודשים, אך מיד כשנפגשנו הייתה תחושה כאילו רק אתמול דיברנו. האהבה של שנינו לספורט הסקי ולטיולים הובילה להרפתקאות משותפות יחד עם חברנו סגי. למסע הסקי האחרון שלנו, לפני כ4 חודשים, צירפת את בנך גור, שמיד התאקלם והפך לחבר שווה זכויות בחבורתנו. כאשר שמעתי על התאונה הטרגית בחוף געש, תגובתי הייתה שזה לא ייתכן. אנשים אחראים כמו חגי לא מתים בפעילות ספורט כזאת. כמי שטייל איתך באירופה וגלש עמך בערי האלפים והדולומיטים, אני יודע שזו בדיוק המהות שלך. תמיד דואג לחברים, תמיד משקיף קדימה לוודא שניתן לעבור במסלול, תמיד בודק שכל מי שמאחור מגיע ורץ לעזור למי שנפל. לא פעם חסמת אותי בגופך ומנעת מצבים בהם עמדתי ליפול. יש שיאמרו כי חיפשת את הסכנה ורדפת את הריגוש שבסכנה. אך כל מי שטייל עמך יעיד כי הריגוש ושאגות ההנאה באו אצלך ממקום טוב. לא את הסכנה רדפת, כי אם את תחושת החופש, את האתגר הטכני, את המהירות וכמובן את הטבע והנוף. ועל כך יעידו גם אלפי התמונות שצילמת בכל טיול. למרות שכולם מסביבך כבר מזמן הפסיקו לצלם, שהרי הכל נדמה שנראה אותו דבר. רקפת, אני יכול להעיד כי בכל בוקר חגי בדק את הציוד שלו ושל גור ואת שלי, האם יש סדקים, האם צריך להעביר שעבה. בכל רכיפה באירופה תמיד דאג לביטוח, תמיד חיפש את עמדת הרכיפה הרשמית עם שק הרוח, תמיד וידא כי יש מרחפים נוספים בסביבה. לא פעם עזרתי לו לפרוס ציוד ותמיד הופתעתי מחדש מרמת הבדיקות שערך לציוד, לרצועות, לקשירות, למושב ולמצנח. כאשר אתה מטייל עם חגי, אין לך צורך במפה. באיזושהי דרך מקסימה, חגי תמיד הוביל, בלי שתרגיש שאתה נמשך אחריו. עם חגי תמיד ידענו שהיכן שלא נהיה, תמיד נגיע לליפט האחרון 5 דקות לפני הסגירה, בריאים ושלמים.
חגי, מאוד קשה לדבר עליך בלשון עבר, קשה לתפוס כי לא אקבל ממך יותר אימיילים עתירי חוויות ומאות תמונות ממקומות אקזוטיים ופעילויות אתגריות. בלב כבד אני נפרד ממך היום, אני מקווה שהזיכרונות, המקומות והרגעים היפים שחלקנו ביחד יהיו מעין נחמה. היה שלום חבר יקר. עידו ניר, רחובות. חגי, הצבי ישראל, על במותיך חלל, איך נפלו גיבורים. חגי שלנו, היית גיבור, אמיץ, נכון לעזור, אנרגטי, אופטימי וחזק. גם במותך היית גיבור, מקונן בגופך על ריקי. חגי תלם היה הכל חוץ מללכת בתלם. בתקופה בשחיתות ותחמנות הייתה לנורמה חברתית, חגי היה מופת ליושר. בתקופה בהתחמקות ואנוכיות מקיפות אותנו מכל עבר, חגי היה דוגמה להתנדבות ומחשבה על הזולת. בתקופה של השתמטות, חגי קיבל דרגות קצונה על התנדבות ותרומה יוצאת דופן לצה"ל. בתקופה של ציניות וקור, חגי היה איש של תמימות ואהבה. בתקופה של מורד ירוד, חגי היה מעיין מתגבר של אופטימיות ואנרגיה חיובית. יום שלישי, כמה דקות לשבע, אני מכנה את האוטו בתל חדיד ומתחיל לפרוק את האופניים. מישהו עוד מגיע? שאלתי את יובל. חגי הוא ענה. חגי? ממתי הוא רוכב? הוא אמר שהוא בא, אמר יובל. דקה אחר כך מגיע חגי, שולף את החיוך, זוג אופניים חורק, לבוש במיטב אופנת טאטה, מכנסי שורץ, חולצת טריקו ונעלי הליכה עבודה. זה לא מונע ממנו לסרג את שריריו בעליות ולצהול כילד בירידות. כזה היה חגי, גומע את החיים בשתי ידיים, מתנשא ומתמסר לחוויה. בשנה האחרונה חגי ניהל את פרויקט הדוב, פרויקט מורכב המשלב עבודת צוות של שתי קבוצות פיתוח, בלוד ובסנטה קלרה. פרויקט שמהווה את התשתית הטכנולוגיות שלנו למחשוב נייד. חגי גם היה יד ימיני בכל הקשור לניהול קבוצת הפיתוח בלוד. קבוצה המאופיינת ביכולת טכנולוגית גבוהה, עבודת צוות למופת ואחוות לוחמים. קבוצה בדמותו של חגי. בפגישת הערכה האחרונה כתבתי לו: חגי, תודה על שנה מצוינת. אני נהנה לעבוד איתך ומעריך את המוטיבציה שלך, עבודת הצוות, האנרגיה וההומור. תודה שוב חגי על העזרה, ההתגייסות, על היכולת הטכנולוגית שהבאת, על כך ששמת את טובת חבריך והחברה תמיד לפני טובתך, על הרוח הטובה שהשרת, על המהנדסים המוכשרים, ילדיך, שהכשרת, ועל החברות שהגשת בפשטות ובאהבה. משפחות סמית ותלם. תודה על הקרקע הערכית והתרבותית שיצרתם, שגידלה בן, גבר, אבא מוצלח שכזה, מלח הארץ. תודה על שחלקתם איתנו את זמנו היקר והקצור. נוח על משכבך חבר, אנחנו נתגעגע אליך ואל בת צחוקך, נתגעגע אל סופרמן שלנו. את טיול הסנפלינג שלנו לזוויתן נאלץ כנראה לדחות עד שניפגש שוב בעולם טוב יותר. אוהב אותך, רונן. אני ניצב פה לפניכם, עמום וכואב, וממאן להאמין שהמציאות הנוראית תופחת על פניי, ואתה חגי איננו. חבר טוב, מנהל מוכשר ומוערך, שעתידו המקצועי מובטח. כך גם היה באותו יום מר ואכזר, שהיה אמור להיות יום בילוי מהנה, יום ספורט אתגרי, בעודך בין שמיים לארץ מתמוגג מהרוח המלטפת ותחושת הריחוף. בגד בך מצנחה ואתה נפלת אל מותך. לאורך כל התקופה שהכרנו, האכפתיות והדאגה לזולת היו נר לרגליך. דברים אלה ייצבו אותך לא רק כמנהל, אלא כמנהיג מוביל, משפיע וסוחף אחריו אנשים רבים וגם את מנהליו. תכונותיך המיוחדות שהתגלו לעיניי לראשונה במסגרת קורס ניהול בו השתתפת והייתי מעורב, הביאו את מנהליך ואותי למנות אותך להוביל את פרויקט הדב, היונה, איזה סמליות. פרויקט חשוב ביותר לחברת מרוול, פרויקט מורכב, הדורש מיומנות מקצועית גבוהה ויכולות ניהול מגוונות, המופנות לערוצים רבים על פני כל החברה בארץ ובחו"ל. בכל פעם שנפגשתי עמך, נהניתי להביט בעיניך הכחולות, הבורקות, בזיק של חיות נדירה ושובבות. אהבתי את זה, ושאבתי מזה כוח. ביום הנורא ההוא נפגשנו אתה ואני בסניף לוד, כשבידך היה פרי מנגו. שיחקת איתו,
העברת אותו מיד ליד והתלוצצת איתי כרגלך. למחרת ראיתי את המנגו מונח על שולחן עבודתך מיותם, ואתה לא שם. עיניך הכחולות שחוו את תכלת השמיים וכחול הים נעצמו לעד. חגי, זכרך יהיה נצור בליבנו תמיד. טיבור, הדייג שמצא את חגי ואת ריקי, החזיק להם את הידיים ממש עד לרגע שהגיע עזרא. והוא ביקש, אני מקווה שלא יהיה לכם קשה מדי, שבואו נחזיק רגע ידיים אחד לשני. מי שזה קשה לו, יחזיק בלב. תחזיק רגע ידיים אחד לשני. ונהיה רגע אחד עם הרגע הזה שחגי מחזיק ידיים, וטיבו מחזיק ידיים, וריקי, והעזרה עוד מעט מגיעה, ואנחנו עם חגי. תם טקס הפרידה מחגי, יהי שמו צרור בצרור חיינו, יהי זכרך חגי, ברוך. שבור של חול ואבן, והאדם והאדם, ולפעמים גם כן יכול להישאר נטוש ובלי כוחות, ממש כמו חול. גם הצדפים כמו חופים, כמו הרוח, גם הצדפים הם לפעמים געגועים לבית שתמיד אהבנו, אשר היה